בואו אני אזכיר לכם איפה אנחנו. עשינו איזשהו תרגיל של חישוב שטף בעזרת משפט גאוס. אני רוצה לעשות את אותו תרגיל בצורה ישירה, בעיקר בשביל להיזכר איך עושים אינטגרל משטחי, שום דבר אחר. אז בואו נזכיר לכם מה זה היה שם. היה שם שדה וקטורי, שהיה שדה וקטורי שאנחנו מסתכלים עליו הרבה פעמים. זה מה שאנחנו קוראים לו R, זה השדה הוקטורי שפשוט בכל נקודה זה בדיוק הוקטור שמגיע אל הנקודה מהראשית, נכון? בכל נקודה הוקטור, מה זה שדה וקטורי? שבכל נקודה נותנים לכם וקטור, זרימה, שערות, מה שאתם רוצים. אז הוקטור שכאן זה בדיוק הוקטור, אתם לוקחים את הוקטור הזה, אם אתם רוצים תוציאו אותו מהנקודה. הוקטור שמוליך מהראשית לנקודה, וזהו הוקטור. אז בנקודה הזאת זה וקטור כזה. אוקיי? אז זהו F. המשטח שלנו היה חרוט, שנוסחתו הייתה Z שווה לשורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. הלכנו עם החרוט הזה רק עד ל-1. ואני רוצה לחשב, לקחנו את הנורמל הנה. ואני רוצה לחשב את השטף, שזה אינטגרל של אותו F כפול N ds על פני התחום. זה התחום שלי. מה שעשיתי עד עכשיו במשך 10 הדקות האחרונות, או 5 לפחות, חישבתי מה זה הנורמל. קצת סיבנתי. זה היה הנורמל, אבל קצת סיבנתי. מישהו רואה איפה הסיבון? בואו אני אצייר לכם את הציור כאן, אז תראו מה הסיבון. הנורמל היה הוא בכיוון למטה. מה זה בכיוון למטה? שיש לו רכיב K שלילי. תסתכלו איזה מין נורמל כתבתי כאן. נורמל עם רכיב K חיובי, הוא הולך למעלה. זה לא מה שהתכוון המשורר, אז המשורר התכוון לנורמל ההפוך. בכל נקודה במשטח יש לכם דף נייר. אז לדף הנייר הזה יש שני נורמלים, אחד הולך ככה ואחד הולך בכיוון ההפוך. אז מה שהתכוונו כאן זה מינוס. מינוס הנורמל, בכיוון ההפוך בדיוק. ואני רוצה לחשב את זה. אז מכיוון שאני לא רוצה להעתיק את זה שוב את הכל, אז בואו נרשום רק מה זה F כפול N. זה F. זה N, F כפול N יוצא דבר לא כל כך נורא, תסתכלו. זה מינוס 1 חלקי שורש 2 כפול, זה כפול זה, זה X בריבוע עם מינוס. מינוס X בריבוע חלקי שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. זה כפול זה, זה מינוס Y בריבוע חלקי שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע. וזה כפול זה, זה ועוד Z. זהו, תרשו לי למחוק את אלה, אני כבר השתמשתי ב-F, אני רק צריך את F כפול N. בסדר, ורק צריך גם כללי חשבון, הסוגריים האלה. טוב, ואני צריך לעשות האינטגרל על פני החרוט של הדבר הזה, DS. איך אני עושה את זה? אז האינטגרל של זה ds, הדרך הכי נוחה זה לעבור להיטל על מישור xy. זאת אומרת, את ה-ds הזה להעביר ל-dx dy. אז זה אינטגרל של הדבר הזה, בואו נוציא את המינוס 1 חלקי שורש 2 החוצה. של הדבר הזה, זה ועוד זה, זה x בריבוע ועוד y בריבוע חלקי זה, זה פשוט שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. המינוס. ועוד z. עכשיו, מה זה z? z על פני החרוט. אנחנו הולכים על היטל, אבל z בכל נקודה זה שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע. אז זה ועוד שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע.
DS. וזה יוצא האפס המיוחל, כי אנחנו יודעים שזה צריך לצאת אפס. עשינו את זה קודם, זה יוצא אפס. רק מה היה קורה אם לא היה לי כאן אפס? בואו נזכר, איך אני עושה את ה-DS? זה מינוס 1 חלקי שורש 2, אינטגרל של whatever יש כאן. מה זה DS? איך אני עובר ל-DS? DX, DY, חלקי N כפול K, DS, זה DX, DY, חלקי N כפול K. אז מה זה N כפול K? השארתי כאן בכוונה את N, מה זה N כפול K? זה מינוס 1 חלקי שורש 2. כן, יש לי N זה מינוס 1 חלקי שורש 2K, אני צריך לכפול את זה ב-K, זה פשוט מינוס 1 חלקי שורש 2. אז זה חלקי מינוס 1 חלקי שורש 2, אתם אמורים לצעוק עליי. סליחה? כן, ה-DS זה מספר חיובי. זה, אנחנו מחשבים יחידת שטח, שטח זה משהו חיובי. אז אם הייתם צריכים לצעוק עליי כבר כאן, כן, ערך מוחלט, זאת אומרת 1 חלקי שורש 2, זאת אומרת, תרשו לי כאן, זה פשוט כפול שורש 2. כן? אוקיי, אז זה דרך אחת לעשות את זה. אמרתי לכם שאפשר לעשות את זה בעוד דרכים. בעצם התחלתי בקואורדינטות כדוריות ולא המשכתי. אני מציע שנעזוב את זה, פשוט התרגיל הזה קצת נמאס עליי ואני בטוח שגם אליכם. אז נעשה לכם אינטגרל עם קואורדינטות. נעשה אינטגרל עם קואורדינטות עקומות בעוד דוגמה. אז נעשה עכשיו עוד דוגמה. בואו נעשה דוגמה למשפט גאוס. בואו ניקח את אותו F. הסיבה היא שיש לו דיברגנט מאוד פשוט, הדיברגנט שלו הוא 3, אז זה קל לעשות את החישובים. בואו נחשב את הדבר הזה על פני S, כש-S שפת התחום הבא. x בריבוע ועוד y בריבוע קטן שווה מ-1, z בין 0 ובין 1, y גדול מ-x. אחד הדברים שאתם אמורים ללמוד בקורס הזה זה לזהות תחומים לפי הנוסחאות. אז בואו נראה אם תצליחו לזהות מה רשום כאן. סליחה? לא, לא, לא. x בריבוע ועוד y בריבוע קטן מ-1, z בין 0 ו-1, ו-y גדול מ-x. מה זה? חרוט? בואו נגיד שזה היה כאן, הדבר הזה. זה לא מעגל, אנחנו בשלושה ממדים. נגיד, מה זה? נכון, זה גליל. טוב, נצייר כאן שני דברים. נצייר את זה בשלושה ממדים. אז x, y, z, אז זה גליל כזה. z בין 0 ו-1, זאת אומרת בין 0 ו-z שווה 1. אם הייתי רושם את זה בלי זה, אז מה שהיה לי כאן זה פשוט גליל בין z שווה 0 לבין 1. גליל שמרכזו בציר z בין 0 ו-1. אוקיי, אבל הוספתי לכם כאן משהו כזה בשביל לסבך את החיים. מה זה? מה זה אומר? זה מישור, קודם כל. y שווה ל-x זה מישור. y גדול שווה מ-x זה חצי מרחב. בואו נסתכל במישור xy רק.
במישור XY על ההיטל של זה. במישור XY יש לכם כאן, ההיטל זה מעגל. מה זה Y גדול שווה מ-X? הנה Y שווה ל-X. איפה Y גדול מ-X? מעל, כש-Y גדול מזה. זאת אומרת זה זה. זאת אומרת שבתחום שלנו זה זה. עכשיו תחשבו כאן, הגליל הזה נמצא בין Z שווה 0 עד ל-Z שווה 1, ואני לקחתי Y גדול שווה מ-X, זאת אומרת לקחתי רק חצי ממנו, זה חצי גליל. אם תשכיבו אותו זה יהיה מין חצי חבית כזאת. טוב, האם מישהו מוכן להגיד לי את המספר? אני רוצה לעשות את זה בשתי דרכים. פעם אחת בשביל לראות את החישובים. אבל האם מישהו יכול להגיד לי את האינטגרל הזה מיד, בלי לעשות שום חישוב, זאת אומרת, לעשות רק חישובים בראש? אז אומרים לי לעשות את זה לפי גאוס. הדיברגן של F זה 3. אומרים לי שלפי גאוס זה אינטגרל של הדיברגן של F, dx, dy, dz, על פני התחום שבפנים. הדיברגן של F, כבר חישבנו אותו כמה פעמים, זה פשוט 3. למה 1 וחצי? כן. אז מה שיש לי כאן זה אינטגרל של 3 על פני התחום. זה 3 פעמים הנפח. 3 פעמים הנפח של מה שיש שם. אוקיי, עכשיו מה הנפח של חצי גליל? נפח של גליל שלם זה בסיס כפול גובה שזה פאי. הבסיס הוא פאי, כי זה מעגל ברדיוס 1, אז זה פאי, והגובה 1, אז זה פאי כפול 1. נפח הגליל כולו זה פאי. נפח הגליל, חצי הגליל, זה חצי פאי. אז זה 3 פאי חצי. טוב. עכשיו בואו ננסה לבדוק אם משפט גאוס צודק. האם האינטגרל הזה שווה לאינטגרל הזה? עכשיו, איך אני אחשב את האינטגרל הזה? יש לי כאן תחום שיש לו שפה, אבל השפה היא די מסובכת. זה מין חבית כזאת. יש לו, לשפה הזאת יש 4 חלקים. רואים את זה? 1, 2, ותחתית. אתם צריכים לראות כאן שהחצי חבית הזאת עולה עד למעלה כאן. אז יש לה תחתית, z שווה 0 וz שווה 1. אז בואו חישוב ישיר. נחלק את השפה לארבעה תחומים. הראשון זה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-1. כמובן, כן, בואו נסתכל עוד פעם. זה חצי החבית שלי. הראשון זה זה. בואו נקרא לזה מספר 1. א', קראנו לזה. כמובן, בין z שווה 0 ו-1. ו-y גדול מ-x. ב' זה זה, החלק הזה. ב' זה y שווה ל-x, וכמובן זה בתחום של z בין 0 ו-1. ומה הגבולות כאן? x הולך בין... בנקודה הזאת זה, הרי זה מעגל ברדיוס 1, בנקודה הזאת x הולך בין מינוס שורש 2, a חלקי 2, וכאן זה x שווה x בין מינוס שורש 2 חלקי 2 לשורש 2 חלקי 2. ג' זה z שווה 0, זה התחתית,
ודלת זה Z שווה 1. אז יש לי ארבעה תחומים לעשות. אני אתחיל מהמעניין שביניהם, just in case שאני לא אצליח לגמור, אז לפחות שנעשה את הכי מעניין. איך עושים את זה? אז חישוב א'. כשאני עובר על פני גליל, בדרך כלל כדאי לי לעשות קואורדינטות גליליות. וקואורדינטות, איך אני מייצג את x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-1 בקואורדינטות גליליות? מה זה קואורדינטות גליליות? קואורדינטות גליליות זה x שווה ל-r קוסינוס תטא, y שווה ל-r סינוס תטא, z שווה ל-z. אבל תשימו לב, כאן, על פני הגליל, r שווה ל-1. כל הזמן r שווה ל-1. זאת אומרת, x שווה ל-1 כפול קוסינוס תטא, y שווה ל-1 כפול סינוס תטא, ו-z שווה ל-z. אז מי הם שני הפרמטרים שלי? r קבוע, נעלם. שני הפרמטרים זה תטא ו-z. למשטח הזה יש פרמטרים תטא ו-z. אוקיי, עכשיו תטא הולך כאן מאין לאן. בגלל זה עשיתי את התחכום הקטן הזה שלקחתי רק חצי גליל. לא, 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 שימו לב היטב. נכון. תטא זה כאן במישור XY מה שציירתי. תטא הולך בין זה עד הנה. כאן זה פאי רבע, וכאן זה חמישה רבעים פאי. כן, זה פאי ועוד רבע פאי. אז תטא כאן הולך בין חמישה רבעים פאי לפאי רבע. בין זה לזה. כן, אנחנו הולכים מכאן, אנחנו רק הולכים לחצי גליל. מכאן עד כאן. כאן זה פאי רבע. כאן תטא זה פאי רבע. תטא זה הזווית עם ציר X. כאן זה עוד פאי. זאת אומרת חמישה רבעים פאי. טוב. אז אני מחשב, זה חישוב של א', אני צריך לחשב את האינטגרל של f כפול n. אך אני צריך לחשב מה זה n. אז מה זה n? אני מחקתי כבר, אבל המשטח שלי זה x בריבוע ועוד y בריבוע שווה ל-1. באלף זה x בריבוע. באלף הנוסחה של המשטח. אני צריך נורמל המשטח. שאלו אותי בהפסקה, אם הנורמל כאן זה נורמל לעיגול כאן, אבל לא, נורמל זה נורמל למשטח, והנוסחה של המשטח היא זאת. אוקיי? מה הנורמל של זה? תסתכלו, יש לכם כאן נוסחה סתומה, לכתוב את המשטח בצורה סתומה. הנורמל זה הגרדיאנט של זה, זה שני XI פלוס שני YJ, ואין כאן Z, אז אין רכיב K, וזה בסדר, כי תסתכלו, הציר Z זה משהו להנה, הנורמל הוא באמת מקביל למישור XY. אין לו רכיב K, אבל אני צריך לנרמל. אז מה זה הנורמל? מה יוצא כאן? זה מצטמצם זה, אז X חלקי השורש הזה ועוד Y חלקי השורש הזה. אבל השורש הזה, תשימו לב, כן, זה XI פלוס YJ חלקי שורש X בריבוע ועוד Y בריבוע, אבל אני מצוי כל הזמן על המשטח. כלומר זה 1. אז זה XI פלוס YJ. אני רוצה לחשב, אם תזכרו, אני רוצה לחשב שטף, כלומר אינטגרל של F כפול N. אני צריך לחשב מה זה F כפול N. ב-F שלי, אם מחקתי כבר, אני חושב שמחקתי F זה XI פלוס YJ פלוס ZK. אז F כפול N זה Z כפול Z ועוד Z כפול Z, כלומר X בריבוע ועוד Y בריבוע. לא בסדר?
אני מחשב את F כפול N. הנה F והנה N. אגב, יש לי כאן קצת בעיה קטנה. זה כיוון הנורמל. האם זה כיוון נכון? אז התשובה היא שכן. כי תסתכלו, מה כתוב כאן? זה אתם לוקחים, אתם XI פלוס YJ, זה פשוט לוקחים את הוקטור מכאן הנקודה וממשיכים אותו. זאת אומרת, זה בדיוק הוקטור שיוצא החוצה וככה צריך להיות. הנורמל צריך לצאת החוצה. אז זה יוצא בסדר, זה יוצא החוצה כי זה בדיוק הוקטור שהולך אל הנקודה וממשיך הלאה. בסדר, אז F כפול N זה Z כפול Z זה X בריבוע ועוד Z כפול Z זה Y בריבוע, אבל על המשטח שלנו X בריבוע ועוד Y בריבוע זה 1. זה כל הזמן 1. אז F כפול N זה 1. אוקיי? אוף. טוב, תזכרו מה זה ב' וג', או נזכר אחר כך. אנחנו עדיין באלף, אני צריך לחשב את אינטגרל של F כפול N DS, ויצא לי לא מי יודע מה מוצלח מבחינה אחת, שזה לא, אני לא צריך להשתמש כאן בקורדינטות הגליליות האלה למעשה, אבל בואו נעשה את זה, אף על פי שאפשר גם בלי. אז מה זה? כאן יצא לי אחד. מה יוצא לי כאן? זה אינטגרל תטא. הולך, אמרנו, בין פאי רבע לחמישה רבעים פאי. אינטגרל DR, R הולך ממה למה? לא, R קבוע, Z. Z הולך בין 0 ל-1, בין התחתית לגובה. ואני צריך כאן עוד לכפול ביעקוביאן, אתם זוכרים? זה לא בדיוק היעקוביאן, היה שם איזשהו משהו dr ל-d תטא כפול dr ל-dz. בואו אני אזכיר לכם. ds זה לא dr dz, זה לא d תטא dz, זה d תטא dz כפול איזשהו קבוע. איזשהו, לא קבוע, סליחה, כפול איזשהו גודל. עכשיו, הגודל הזה, רשמנו אותו dr ל-d תטא, מכפלה וקטורית ב-dr ל-dz, מחשבים אותו. אין טעם כל פעם לחשב אותו, זאת אומרת, זה יוצא יותר מדי מסובך. צריך לזכור, בקורדינטות גליליות, היחס זה פשוט r. זה r כפול d תטא dz. עשינו את החשבון הזה פעם אחת, כדאי לזכור. עכשיו צריך לזכור גם מה זה ה-R. ה-R זה המספר הקבוע שאנחנו נמצאים על גליל, ברדיוס R. אולי נקרא לזה R גדול, שיהיה ברור שזה לא שזה משהו קבוע. שזה לא R המשתנה של קורדינטות. במקרה שלנו זה 1. אז זה 1 d תטא dz. כדוריות? לא. כדוריות? לא, לא, גליל אי אפשר בקורנת כדוריות, זה נורא מסובך. זה לא היה גליל, זה היה מקום גליל. זה היה ריבוע, צריך שני משתנים. בקורדינטות כדוריות, הגודל הזה הוא אחר. אם זה, לגודל הזה אתה שואל, בקורדינטות כדוריות זה רו בריבוע סינוס פי. זה R בריבוע סינוס פי. כשה-R זה אתה נמצא על פני כדור ברדיוס R. כן? בגליליות זה פשוט R. אתה נמצא על פני גליל, אתה מייצג גליל ואתה מייצג את המשטח על ידי כאן R קוסינוס תטא, R סינוס תטא, אז יוצא לך גליל ברדיוס R. במקרה שלנו R זה 1. אוקיי? אז במקרה הזה זה 1, אז אני לא צריך להוסיף שום דבר. אוקיי, מה יצא לי כאן? אינטגרל מכאן לכאן של Z, זה אינטגרל לאורך קטע 1 של DZ, זה פשוט 1. וכאן יש לנו אינטגרל בגודל, על אינטרוול באורך פאי של 1, אז יוצא פשוט פאי. אמרתי לכם, במקרה הזה הקורדינטות הגליליות הן מיותרות, לא הייתי צריך לעשות את זה. רואים שהיה צריך, איך רואים שצריך לצאת פאי, בכל מקרה.
תסתכלו מה כתוב כאן. אינטגרל של 1ds על פני החלק הזה של המשטח. על פני חצי גליל. עכשיו, מה השטח של חצי גליל? אתם לא צריכים לקחת כאן חצי גליל. זה פשוט, האורך הזה כפול הגובה שלו. האורך של חצי מעגל זה פאי. הגובה זה 1, אז זה פאי. שטח פנים של חצי גליל זה פאי. שלושה פאי חלקי 2 יוצא. אבל פשוט לא גמרתי, יש לי 4 חלקים. עוד פעם, אז בואו נרשום את זה בדיוק. שואלים אותי כאן על ה-DS. המעגל, אנחנו נמצאים על פני מעגל ברדיוס 1. בואו נרשום את זה ככה. בואו תסתכלו כאן. מה כתוב כאן? אז בואו נרשום נוסחה. הנה ייצוג של גליל ברדיוס R. זה ייצוג פרמטרי של גליל ברדיוס R, כשאני כותב כאן R, R קבוע. בסדר? והנוסחה היא ש... ובכן, בייצוג הזה, DS זה D תטא, DZ כפול R. אוקיי? אם הגליל היה ברדיוס 2, אז DS היה 2 D תטא DZ. במקרה שלנו, הגליל היה ברדיוס 1, אז DS זה 1 D תטא DZ. טוב, בואו נעשה את ב'. זוכרים מה זה היה ב'? ב' היה משטח... זה y שווה ל-x, z כאן הולך בין 0 ו-1, ו-x הולך בין מינוס שורש 2 חלקי 2 עד שורש 2 חלקי 2. אז קודם כל נחשב את הנורמל. מה זה הנורמל? מה זה הנורמל למשטח? יש לכם משטח כזה y שווה ל-x, איך מוצאים את הנורמל שלו? סליחה? לא, זה y שווה ל... המשטח היה y שווה ל-x, היה... זה. הנורמל, אומרים לי כאן, הנורמל הוא כזה. אבל בואו נעשה את זה בצורה שיטתית. y שווה ל-x, נרשום את זה בצורה של פונקציה סתומה, נרשום את זה ככה. x מינוס y שווה ל... 0, אז הגרדיאנט של זה, זה הנורמל, הנורמל זה i, הנגזרת של זה לפי x זה 1 כפול i, מינוס j, זה הגרדיאנט של ה-g הזה. תכתבו g שווה ל-x מינוס y שווה ל-0, אוקיי, כן, צריך לנרמל אותו, זה לחלק לשורש של 1 ועוד 1, לחלק לשורש 2. אוקיי, אני רק צריך לבדוק אם באמת זה הנורמל הנכון. כי אולי זה נורמל להפוך, אולי זה J מינוס I. האם זה הנורמל הנכון או לא? תזכרו, הנורמל צריך לצאת מהתחום. כלומר, הוא צריך ללכת לכיוון, זה התחום. הוא צריך ללכת לכיוון הזה. ובאמת הוא הולך לכיוון הזה, כי צריך, זה אומר שיש לו רכיב I חיובי ורכיב J שלילי. זה בדיוק מה שיש לכם. אז זה הנורמל. מה זה F כפול N במקרה הזה? אז F היה X I פלוס YJ פלוס ZK, אז F כפול N זה X כפול Z מינוס Y חלקי שורש 2. אוקיי? ועכשיו אני צריך לעשות את האינטגרל על פני התחום הזה.
אז אני צריך לעשות האינטגרל על פני התחום שלי, זה יהיה S2 נקרא לזה, המלבן הזה, כן? זה על פני זה. של הדבר הזה x מינוס y חלקי 2 ds. שורש 2. טוב, איך עושים את זה? איך עושים אינטגרל משטח כזה? אני צריך להטיל את זה על משהו. האם כדאי לי להטיל על מישור xy? על מישור xy אני אקבל רק קטע, נכון? אני אטיל על מישור xy זה פשוט הקטע הזה. אז כדאי לי לעשות את זה על מישור, אחד מהמישורים האחרים. xz, זאת אומרת להטיל את זה על מישור, נגיד xz. אז קודם כל, מה זה DS? כשאני מטיל על מישור XZ, אני צריך לדעת מה זה. זה DX, DZ חלקי, אפשר לזכור את זה בצורה פורמלית, הנורמל כפול מה שחסר כאן, הנורמל ל-XZ, הנורמל ל-XZ זה J. אוקיי? הנה הנורמל, הנורמל כפול J זה מינוס J, מינוס 1 חלקי 2 כאן יוצא, אז זה DX, DZ, חלקי N כפול J זה 1 חלקי שורש 2, אז זה כפול שורש 2, DX, DZ, נכון? N כפול J זה 1 חלקי שורש 2, אני כאן כרגיל שכחתי דבר חשוב, כי N כפול J יוצא כאן שלילי, צריך לזכור את זה. אוקיי, אז זה אינטגרל על פני ההיטל על מישור XZ של X מינוס Y כפול DX DZ חלקי שורש 2 כפול שורש 2. ובכוונה לא סיפרתי לכם שכאן לא צריך לעבוד, זאת אומרת אם הייתם מסב את תשומת לבכם למה זה x מינוס y, אז לא הייתם מקשיבים לחלק הזה, כי מה זה x מינוס y? אנחנו מצויים על המשטח, המשטח שלנו זה y שווה ל-x, זאת אומרת זה 0, אז לא חשוב כאן מה ההיטל, נעזוב כבר את ההיטל, זה 0. מהו ההיטל? רק תגידו לי בשביל שיהיה לכם, נגיד שזה לא היה יוצא 0. אז מהו ההיטל? אז ההיטל על מישור XZ, אנחנו מטילים את התחום, את הדבר הזה, יש לנו כאן Z שווה 0 עד 1, אז בואו נרשום כאן X Z. אז Z הולך בין 0 ו-1, כן, X הולך בין מינוס שורש 2 עד פלוס שורש 2 חלקי 2, וזה יוצא לכם מלבן, אז יוצא מין דבר כזה. זהו ההיטל על המישור. אז אם הייתם צריכים לעשות אינטגרל לא של 0 אלא של משהו אחר, הייתם יודעים לעשות אינטגרל על פני המלבן הזה. סליחה? אמרנו, שואלים אותי איך אני יודע מה זה x. אז אמרנו כאן שזה מעגל, ו-x כאן זה מינוס, כאן זה x שווה למינוס שורש 2 חלקי 2, נכון? וכאן x שווה שורש 2 חלקי 2. טוב, נשאר לי עוד לעשות עוד שני משטחים. יש לי הרגשה שאתם משועממים מזה כמוני, אז חכו שנייה, יש לי עוד דבר יותר חשוב להגיד לכם, אז נעזוב את שני המשטחים האחרים, יש לי דבר יותר חשוב להגיד לכם.
זה הערה הבאה. אמרנו שאם הדיברגנט הוא זהותית אפס, אם יש לנו שדה שהוא חסר מקורות, אז אם S משטח סגור, אז אינטגרל של השטף של F על S שווה לאפס. וזה צריך להזכיר לכם משהו, צריך לצלצל פעמון, כן. כן, זה עובד הפוך בתנאי שזה אפס לכל משטח סגור. לא למשטח, למשטח סגור אחד במקרה יכול להיות, תסתכל, יכול להיות לך כאן מין מצב כזה, שיש לך שדה עם שני מעיינות, אבל אחד זה מעיין חיובי, והשני זה מעיין שלילי, זאת אומרת כאן זה מוציא מים וכאן זה קולט מים. אז אם אני אקח משטח שמקיף את שניהם, השטף דרכו הוא אפס, כי כל מה שזה מוציא זה בולע. אבל אם אני אקח משטח כזה, אז זה לא יצא אפס, כן? כי כאן יש לי משהו שכן מוציא מים. אוקיי, אבל זה צריך לצלצל איזשהו פעמון בראש שלכם. דבר כזה כבר ראינו. זה לקוח מאנגלית, לצלצל פעמון הזה. צריך להזכיר לכם משהו. ובכן, זוכרים את הדבר הבא? אינטגרל לאורך הקום סגור של גרדיאנט של איזשהו, של רוטור של איזשהו שדה, קראנו לו בדרך כלל F. לא, כל שדה. בוא נקרא לו כאן G. זוכרים את זה שזה שווה לאפס? הוכחנו את זה באחד התרגילים הקודמים, זה נובע ממשפט סטוקס. זה נבע מסטוקס. בואו נזכיר לכם איך הוכחנו את זה. הנה המשטח הסגור. הנה המשטח הסגור. המשפט סטוקס אומר שהאינטגרל של זה שווה לאינטגרל של FDR, נגיד שתקראו לזה F. של FDR על פני השפה, אבל מה השפה של זה? זה משטח סגור, אין לו שפה, זה שפה אפס. אתם יכולים, אתם זוכרים, לקחנו כאן שפה בגודל אפס למעשה. והאינטגרל של F, כן? סטוקס אמר שזה אינטגרל של FDR לאורך השפה. והשפה זה אפס. כן, אין לזה שפה, כי זה סגור. אז זה יוצא אפס. הוכחנו את זה גם בעוד איזושהי דרך, לא חשוב, עשינו את זה. האם יש קשר בין שני אלה? האם יש קשר בין זה וזה? G זה שדה כלשהו. לכל שדה האינטגרל של הרוטור של G כפול NDS לפי סטוקס יוצא 0. האם זה וזה זה אותו דבר? אז התשובה היא כן, למה? תסתכלו, מה אנחנו יודעים על רוטור של G? רוטור של G זה תמיד שדה חסר מקורות. לכל G. אתם כבר צריכים לדעת את זה, כי כתבנו את זה כמה וכמה פעמים. אז הערה. רוטור של G זה תמיד חסר מקורות. איך יודעים את זה? איך יודעים שרוטור של G הוא חסר מקורות? מה זה חסר מקורות? זה שהדיברגנט שלו זהותית אפס. וזה אכן נכון, כתבנו את המשוואה הזאת שלוש פעמים, בין השאר בתרגילי הבית שלכם. הייתם צריכים להוכיח את זה בתרגילי הבית פעם נוספת. זה נכון, דיברגנט של רוטור זה אפס. אז רוטור של G הוא תמיד חסר מקורות, ולכן אינטגרל, אינטגרל
משטחי, אם יש לכם שדה חסר מקורות, אז השטף שלו זה 0. תסתכלו על זה כעל שדה, תקראו לו F. אז השטף שלו צריך להיות שווה ל-0. אוקיי? וזה באמת הוכחנו, מסטוקס זה נובע. חכו לי שנייה אחת ואני אגיד לכם עוד דבר, וזה זה. המשפט ההפוך של זה גם כן נכון. האם אתם יכולים לנחש מה יהיה המשפט ההפוך? כאן כתוב שרוטור של G הוא תמיד חסר מקורות. המשפט ההפוך זה שאם משפט עם F חסר מקורות, כלומר אם הדיברגן שלו הוא 0, אז ניחוש, של מי? אז של G. אז קיים G ש-F שווה לרוטור שלו. עוד פעם, אם יש לכם שדה שאין לו מקורות, אז הוא רוטור של מישהו, אני לא יודע מי. כלומר, קיים G ש-F הוא רוטור של G. תרגיל בית. אז ככה, את המשפט הזה אני לא אוכיח לכם וגם לא נשתמש בו, אבל בכל זאת תמצאו את תוכיחו לי, תפתרו את התרגיל הבא, כלומר תמצאו רואים שזה שדה משמר, כבר חסר מקורות? הדיברגנט שלו זה 0. מצא איזשהו G ש-F הזה הוא רוטור שלו. טוב, אנחנו עושים היום שיעור חזרה, זה השיעור האחרון. אני אתחיל ממשהו אחד שאולי לא הבהרתי אותו מספיק במשך הסמסטר, וזה איך מוצאים פונקציית פוטנציאל.